שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי. חולה עם קורונה תפוח חמסה, נראה לי, כמעט בטוח. אם עשיתי בדיקה, אני מחכה לתוצאות, גמורה כבר איזה שבוע. אבל בואו נקווה לטוב, אין לי טעם וריח וכאלה, אבל בינתיים אני בסדר. אז אני פה בשביל לספר לכם על מה קורה השבוע בשמיים. וזה משפיע על כולנו, בני כל ובנות כל המזלות. אני רוצה להזכיר לפני זה לכולם, שגם הקורסים איתי וגם הקריאות הם עדיין ב-30% הנחת קורונה מיוחדת. שלום לך, ג'ורג'יה, מה שלומך? את רוצה ש... שאני אלטף אותך קצת? אז לנצל את זה, לפני שגם זה עובר, וזה יעבור בזמן הקרוב, ככל שאנחנו יוצאים מזמן הקורונה. כך המחירים שלי יחזרו לנורמל, אני מקווה. אז מה יש לנו בשמיים? בגדול זה זמן שמותח את מערכת העצבים שלנו לקצה. זה יוצר התשה של מערכת העצבים, כל האנרגיה הזאת בדלי. יש סטליום, מקבץ של כוכבים בדלי, לאט לאט אנחנו נתחיל להעביר כוכבים לדגים. אבל זה ייקח עוד זמן, בינתיים המערכת הסרברלית, המוחית שלנו והמערכת העצבית שלנו, שניהן באוברדרייב, דברים משתנים ומשתנים מהר, יש חוסר יציבות מתמדת, והקצב, הקצב, אוי הקצב, אנחנו מרגישות ומרגישים שאנחנו לא מסוגלים לעמוד בקצב. אז קודם כל לשמור על המערכת הבריאותית, לשתות הרבה מים, לנוח מספיק. דברים שחשובים בזמן הזה ללא יצא מן הכלל, כי לאיכות של דלי יש איכות שמנתקת אותנו מהגוף ומהחושים ומהצרכים הגופניים. אנשים שוכחים לשתות, שוכחים לאכול, שוכחים להרגיש גם כן, אז לשים לזה לב. אבל דווקא לאורך היומיים הקרובים, שלושה ימים הקרובים, יש זמן ממש כיפי בשמיים, שבו גם יופיטר וגם ונוס וגם מרקורי צמודים בשמיים. מרקורי אחראי על התקשורת בינינו לבין החברה הקרובה שלנו, הדרך שבה אנחנו מתערבבים עם החברה סביבנו ולומדים דרכה דברים. וונוס קשורה לסיפוק שאנחנו מקבלים בעצם היותנו כאן בגוף, מהיכולת שלנו לייצר מערכות יחסים עם אנשים אחרים. כלומר היא כוכב של מערכות יחסים ואהבה בהרבה מובנים. ויופיטר מרחיב את הכל ומברך את הכל, כך שזה באמת זמן לתרום קצת לעשייה יותר סוציאלית, יותר חברתית, לצאת החוצה, אולי לראות אנשים כמובן מחוסנים בלבד או מחלימים בלבד, אבל באמת לשמור על הבריאות שלכם. עדיין אני לקראת הסוף חטפתי את זה, עשיתי חיסון אחד, לא הספקתי לעשות את השני, באמצע חטפתי. אבל בינתיים זה לא קשה כל כך, תפוח חמסה, גם שלא יהיה יותר קשה. אז בסך הכל זה זמן שגם יכולים להגיע רעיונות נהדרים, זה זמן שבו אנחנו יכולים להשקיע בכתיבה, בתכנון, ובאופן כללי, בליהנות מעצם העובדה שאנחנו לא לבד כאן בעולם הזה, שאנחנו בתוך גוף גם כן, בעולם החושי, והחומרי. שנייה, מסדר את החזייה שלי. אוח, סליחה. רגע, זה עוד לא נגמר. אוח, זהו. עכשיו גברת מרגישה שנוח לה, ואת יפה כשנוח לך. ככה אמרו לי. אז הזמן הזה הוא באמת זמן להקליל, וזמן להשתחרר. מה שכן, זה זמן שגם אנחנו עלולים להיות מאוד מדבקים ומדבקות. כלומר, מבחינת האנרגיה המשתנה בשמיים, ההצמדות של מרקורי ויופיטר, שני הכוכבים המשתנים, מגבירה את יכולת ההתפשטות של הקורונה, או, כמו גם של דברים אחרים, של רעיונות ושל אנרגיות. אז בואו נראה ספציפית מה יש לנו בשמיים. אז לאורך שבת 13 לחודש וראשון 14 לחודש, כפי שאמרתי, יש את הצמידות המשולשת הזאת בשמיים. וזה בעיקר מה שאנחנו נרגיש, יש בסך הכל אנרגיות מצוינות. סליחה, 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 סליחה.
ביום ראשון ה-14 מאדים יעמוד במשושה לנפטון. זה אספקט שאנחנו נרגיש לאורך כל השבוע, וזה זמן מאוד יצירתי, מאוד שאפשר לרתום את הדמיון שלנו כדי לייצר, כדי לפעול. זה זמן שבו אנחנו יכולים להיות יותר אמנותיים, יותר רומנטיים, ובאופן כללי הפעולות שלנו יכולות לזרום בצורה יותר מהנה קדימה. יש הרגשה שחלק מהחסמים אינם שם יותר, ואפשר לגלוש במובן החיובי של המילה עם הפעולות שלנו. ה-15 לחודש הוא בסך הכל יום טוב, אבל הוא קצת רגיש. החל מהבוקר הרגישות הזאת תרד, אבל הבוקר עצמו הוא רגיש כשהירח צמוד לחירון. אחר כך זה נהיה היופי של יום, גם לעבודה, גם לתקשורת, גם להתרחבות, גם לחופש. בכלל להרגשה כלילה ונעימה, כשהירח עושה משושה לכל החבר'ה שדיברנו עליהם קודם, שנמצאים במרוכז במסיבה שלהם. ביום שלישי ה-16 לחודש יש לנו כבר אספקט החל מהצהריים ואילך שהוא יותר מאתגר מבחינה רגשית. אז לשים לב לרגשות שלנו ולחוט שדרה הרגשי שלנו באיזשהו מובן. לא לתת לדברים להסיט אותנו משלוותנו כל כך בקלות. יום רביעי ה-17 לחודש יש לנו שוב מרובע בין שבתאי לאורנוס. המרובע הזה בין שבתאי לאורנוס שהיה לנו כבר פעם אחת ויהיה לנו עוד פעם אחת לאורך 2021 הוא חלק מהמאפיינים של 2021, ואם אתם רוצים להבין את אורנוס ואת שבתאי ואת הריבוע ביניהם, אז תחשבו על מאבק בין ממשל וסמכות והחוק לבין החברה האזרחית, לצורך להתקדם ולצורך לשנות. ובדרך כלל אלה שנים שגם נופלים השווקים הכלכליים ומשתנים מאוד, וגם יש מאבקים חברתיים גדולים בין, כלומר אנחנו מדברים על האביב הערבי, אוקיופי וול סטריט, המחאה החברתית, כל השנים האלה זה היה המולות בין אורנוס לבין שבתאי. עכשיו אנחנו נמצאים במרובע הסוגר, אז אנחנו נראה שוב את הנושאים האלה, וכמובן אנחנו יכולים לראות מחאות לא רק בארץ אלא בכל העולם. סליחה שמגרד לה בעין, היא לא יכולה להתאפק. אז יום חמישי ה-18 אנרגיות צפופות בשמיים. לשים לב, לא להגזים, לא לדבר גם מילים שאחר כך אנחנו נצטער שהוצאנו אותן. טקט, יום שחשוב לשים בו לב לטקט, לרטוריקה שלנו, לקומוניקציה, לתקשורת בינינו באופן כללי, ולא לדרוך על בעונותיהן של אחרות. יום שישי ה-19, ונוס במרובע למאדים. האספקט הזה מצד אחד מאיר את היצרים שלנו וגורם לנו לרצות להיות מיניים ונאהבים ושובבים, ומצד שני הוא יכול גם לייצר מתחים וחס וחלילה גם פירודים במערכות יחסים זוגיות, וגם בעבודה שלנו, בדרך שבה אנחנו מרוויחים את כספינו. אז צריך לשים לב יותר בזמן הזה, לקחת את זה באמת לכיוון הגבוה, היצירתי, אולי החושני והמיני. כמובן שהחושני והמיני זה עם בני בנות זוג שלכם, לא בעבודה, כן? אחרי ערך משה קצב. בעבודה זה החלק היצירתי שהזכרתי בהתחלה, כמובן. אני מקווה שהרטוריקה הזאת היא ברורה לכם. ובאמת לא לתת לזה להידרדר למקומות הכועסים, הילדותיים, האימפולסיביים, שאכן יכולים להתגלם גם הם בזמן הזה. יום שבת הוא כזה כיף של יום בשמיים, שפשוט תעשו איתו משהו טוב, ה-20 לחודש. ויום ראשון, ה-21, הוא קצת ליטרגי, שכחני ועייף, אבל הוא משתפר.
הוא ממש נהיה יותר נעים מהצהריים ואילך, ומספק, וגם יכול להיות אפילו טוב לכסף ואהבה. אז תנו לזה צ'אנס, וכמובן שאני אשמח לשמוע מכם כל הפרטים שלי בשקופית בסוף הסרטון, שנחיה הרבה ונשגשג, ובמקרה שלי שנהיה בריאות להתראות.